מסעדות היינו, ברים היינו, אולמות היינו. עולם התרבות גם חוטף. הם היו אמורים להיפתח. התיאטראות היו אמורים להיפתח. גם הם עכשיו הולכים חזרה אחורה לסגר. ארבעה איתנו הבוקר הזה. שימו לב. רנה קליינדלין היא מנכ"לית תיאטרון גשר. שלום. שלום. דביר בן דקסנדרה שדה. שלום. היי. רן שקט בעלי הזאפה בבר שבע. שלום. בוקר טוב, עטילה. רבותיי, אתם בוודאי תבינו אותי, אנחנו נהיה ג'נטלמנים אמיתיים. סנדרה שדה, כמה זה מדחדך אותך, גברתי? כבר תכננת, כבר התכוננת, כבר רצית לחזור לאולם ולבמה, וזה לא קורה. אכן זה מדחדך מאוד, כמו שאתה אומר. זה פשוט בלתי נתפס. יש לי הבוקר חזרה להצגה, למחזה חדש, שאני עושה חזרות בבאר שבע. זה מחזה שנקרא הדירה של רוזה, של איה קפלן ושחר פינקוס, ואנחנו ממשיכים לעבוד במרץ עם אמונה שאוטוטו זה יקרה. את נוסעת לבאר שבע בכל זאת לחזרות, למרות מה שאת יודעת. כן, אני נוסעת לבאר שבע בהתלהבות אינפנטילית, בתקווה שיקרה נס, ואכן אנחנו נמשיך את החיים שלנו. כי בלי זה מה אנחנו שווים, האמת. את לא עובדת בחודשים האחרונים, אני מניח. איך מסתדרים? אני קצת עבדתי כצילומי טלוויזיה, אפשר פה ושם לעשות, אבל בעיקר אני חושבת שהקהל של התיאטרון, שהוא צרכן רציני וישמע להוראות, זקוק לחוויה הזאת של התרבות ושל הניקיון של הנשמה שלנו, במיוחד בגלל הלחצים האלה, ואני מאוד מקווה שיתנו להם צ'אנס להוכיח שהם קהל אחראי, ובלי נדר יבואו לתיאטרון ולא נדבק ונמשיך לטפח תרבות וזה לא יהיה גסיסה כל כך אכזרית. אני אוהב את ההתלהבות האינפנטילית כמו שהגדרת אותה, אני מאמץ את זה. גברתי המנכ"לית, בואי נעבור אלייך גברתי. עד כמה המוסד שאת מנהלת הוא במצב כלכלי קשה? הוא תמיד במצב מה שנקרא עד רבה. אבל עכשיו במיוחד, ואני רוצה להגיד שאנחנו אדרבה, כן, היה חסר לנו קורונה, אבל אני רוצה להגיד שאנחנו חזרנו לחזרות, החזרנו אנשים מחלת, השחקנים עכשיו בחזרות ברגע זה, והאמת, אני לא יודעת איך אנחנו נמשיך. אני חייבת להגיד בניגוד לסנדרה, שאני רואה שהקהל כן בלחץ להגיע לעולמות סגורים אחרי שהוא שומע בטלוויזיה שזה מסוכן וזה אסור ומזגנים והכל. ואני חושבת שמה שאנחנו צריכים לעשות כרגע זה לשכנע את הממשלה שלנו, לשחרר את העזרה שהם הבטיחו ולתת לנו את החמצן הדרוש לנו כדי להמשיך וכדי שכשנחזור שיהיה לאן לחזור. שיהיה לאן לחזור, אחרת לא יהיה לאן לחזור. אנחנו פשוט לא נחזיק מעמד. אתם קיבלתם, אתם קיבלתם איזשהו סיוע, גברתי? כרגע לא. הובטח לכל העולם התרבות סכום מסוים. לא ברור איך יחלקו, לא ברור כמה אנחנו נקבל, לא ברור מתי, לא ברור שום דבר. ואנחנו קיימים ומנסים לעבוד ולשמור על אופטימיות בתנאים די בלתי אפשריים. אז אני חושבת שכמה שמהר סגרו אותנו, ככה מהר צריך להחליט על העזרה ועל החמצן לעולם התרבות. כן, אוקיי. באותה מהירות, לא פחות. ואני יודעת שעכשיו בעולם עושים את זה, באנגליה, בגרמניה, בכל מקום, שחררו כספים אדירים לתרבות כדי שיהיה לאן לחזור. אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות אותו דבר. אוקיי, דביר בנדק, בואו נדבר איתך קצת. הייתה לי הרגשה שתגיע אליי, לא יודע. מתישהו, תשמע, אתה מחכה בכזאת סבלנות עם החולצה וזה, בחום הזה. תפעיל מזגן, מותר. עובד. מרשים לך להפעיל מזגן. אדלשטיין ורגב סיכמו שבאוטובוס מותר מזגן. תשמע, אני מסתכל עליך כי אתה בעל מזל באיזשהו מקום. זאת אומרת, אתה שחקן שעושה טלוויזיה גם, ועושה את התיאטרון, ויש לך פרסומות, בסך הכל, אבל לא להופיע כל כך הרבה חודשים, זה מה זה עושה לבן אדם לשחקן? אני אחזור טיפה אחורה, כבר השתמשנו בבילה אינפנטילי. אני חושב שהניסיון לפתוח מבעוד מועד היה אינפנטילי, כי זה היה בזבוז זמן וכסף. יש מומחים בארץ שהחליטו שהתיאטרונים הם מוקדי הדבקה, והחליטו לסגור אותם, ואנחנו אזרחים שומרי חוק, ואנחנו נסגור את התיאטרונים, ואת צריך לדאוג לאנשים.
אין דבר כזה תיאטרון במצוקה, אוקיי? למרות שגשר נמצא בגירעון כבר המון שנים, ולכל מוסד תרבותי קשה בארץ, תיאטרון אין לו איברים פנימיים, הוא לא מרגיש, רק האנשים שעובדים בו מרגישים מצוקה, וצריך לדאוג להם, ואני חושב שעכשיו יש הבנה ברורה, שאי אפשר לפתוח מחר או מחרתיים או עוד שבועיים, כשיוסרו חלק מההגבלות. צריך לקבוע תאריך יעד, כמו במדינות אחרות שאנחנו שואפים להיראות כמוהן, כלכלי, הגיוני, ריאלי, מקצועי, תאריך יעד, ועד אז לדאוג לאנשים האלו לשכר, עד שפותחים את התיאטרונים בלי הגבלות. אנשים בארץ לא יבואו לתיאטרונים עם הגבלות, זה לא כיף להופיע לאולם שצריך להיות 500 ויש בו 200 אנשים, זה לא נכון לעשות את זה. אנחנו צריכים לקבוע תאריך יעד ריאלי, ולהתכונן אליו איך שומרים על האנשים בחיים, ולא משנים מקצוע עד אז. ולדעתי זה משהו כמו ינואר. אז בעצם אתה אומר, היינו צריכים להישאר בבית, אבל אתה יודע, יש כל כך הרבה שחקנים, שאני שמעתי סיפורים של אנשים שהם גם חברים שלי, ששני אנשי הבית הם אנשי תרבות, מוזיקאים, אנשי... תשמע, הם אכלו את כל החסכונות שלהם, הם שחטו הכל, מה שעוד היה, אתה יודע, לאנשים. אז החזרה הזאת היא כמעט אוטומטית, מתבקשת. אבל יש כאן כסף, והכסף הזה צריך להיות מופנה לאנשים מהסוג הזה בדיוק, הרבה חברים שלי, שצריך לדאוג להם לשכר בחודשים הקרובים, במקום לגרום להם לנסות להתחיל לעבוד, והתיאטרונים שהם ינסו לפתוח, יקרסו עוד יותר. להפנות את הכסף הזה רק לאנשים, לסגור את התיאטרונים ולפתוח אותם עוד כמה חודשים שאפשר יהיה. אוקיי, בואו נקפוץ רגע לזאפה, גבילותיי ואדוני, ונשאל מה הולך שם עם המוזיקה. כי, אתה יודע, רן, כמה אנשים אתה שולח עכשיו הביתה בעצם? חזרה שוב בוקר הביתה. בוקר טוב. תשמע, אני מרגיש שאני בדז'ה וו, את הסרט הזה כבר ראינו בו. כרגע מרגיש שנדרש ממני לספר שסגרו אותנו, וחזרנו אחורה, והמצב הוא לא נעים, ואנחנו בעצם נמצאים באיזשהו... מערבולת כזאת שאנחנו צריכים לעשות את הכל מחדש. זה פשוט מרגיש שהמערכת פשוט קשלה. המשבר לקח אותנו לנקודת אל חזור שאנחנו צריכים ממנה לצאת לדרך חדשה. אני רואה את המאבקים שקרו כל השלושה חודשים האחרונים, שיטת ההפרד ומשול של הממשל. חלחלה עד לאנשים הקטנים. יש איגוד הטכנאים ואיגוד השחקנים ואיגוד האחיות והרופאים ונהיה איגוד האיגודים. כל אחד פשוט נלחם על פיסת האדמה שלו. אבל רן, כמה הולכים הביתה? זה מה שמעניין. אצלך, כמה אתה אומר להם הבוקר, חברים, אני מצטער, אין ברירה. זאפה באר שבע, 100 עובדים בזאפה באר שבע, אני מייצג קבוצה גדולה יותר, אנחנו קרוב ל-400 עובדים שהלכנו הביתה, בפעם השנייה, אחרי שבועיים שאנחנו רק חזרנו לעבוד. לאן אנחנו לוקחים את הדברים האלה? אנחנו מתעסקים רק בתוצאה שיש קורונה, ואנחנו מתעסקים במגפה שזה קורונה, אנחנו צריכים לעשות עצירה, לחזור אחורה, להתחיל לבסיס, להבין למה הגענו לנקודה הזאת, שהניהול המשבר לוקח אותנו למקומות אפלים. החלטות של בין לילה לסגור, החלטות של בין לילה להגיד זה כן וזה לא, בלי הסברים, בלי איזשהו הסבר מקצועי ושקיפות. אפרופו, דיברנו מקודם, למה בריכות שחייה כן ולמה בתי כנסת לא, וכן הלאה וכן הלאה. אין שקיפות, הכל בהינף יד קורטים, חורצים גורלות של, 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 של עסקים, של אנשים שעובדים באמת קשה עבור כל שקל ממסחרם. אני הולך אחורה. בואו חברים, יש פה בעיה הרבה יותר גדולה מהקורונה. הקורונה היא סימפטום למחלה קשה יותר. המשבר הזה לקח אותנו והראה לנו שהמערכת במערומיה, היא נחשפה, במלוא התפרטה הלא יפה בצורה הכי עדינה, הכל צף, פשוט ככה. אוקיי, אני רוצה לשאול את כולכם עכשיו. האם אתם מרגישות ומרגישים שהכי קל בעצם לבוא ולהגיד, טרח, חותכים את עולם התרבות, סוגרים את עולם התרבות, זה הכי קל, כי הרי מה תעשו, סנדה שדה? אני חסרת אונים, להגיד לך את האמת. אין לנו מה לעשות. נפגין עוד פעם, נדרוש עוד פעם. אני מיואשת, אני לא יודעת מה לעשות ולמי לפנות ואיך לפנות, להגיד לך את האמת. אולי בגלל זה כל כך קל לסגור את הענף. אבל יש כאלה יותר לוחמנים ממני, כאלה שיודעים, מוכנים לעשות פעולות הרבה יותר דרמטיות, מלהרים ידיים כמוני, אתה יודע. איזה מקצוע אני יכולה לחפש עכשיו בגיל שלי? זה מייאש, ואני, אין לי שום פתרון מעשי. לא יודעת מה אפשר לעשות. לנה? בדיוק בשביל זה קיימת המדינה, אני חושבת, בשביל הרגעים האלה, כדי בעת צרה,
לשחרר את הכסף, לשחרר את המיסים שכולנו שילמנו, כל אחד, לא רק שכירים, גם פרילנסרים, גם אנשים עצמאים, ולתת להם לשרוד במשבר הזה. בשביל זה יש לנו ממשלה, לדעתי. התרבות יכולה בלי ממשלה, יכולה להתקיים בלי ממשלה בימים רגילים. אנחנו יודעים מה לעשות, לא צריך להגיד לנו מה לעשות. אנחנו צריכים את הממשלה הזאת רק ברגעים האלה, ואני חושבת שהשר התרבות של עכשיו, חילי טרופר, הוא עושה את כל המאמצים כדי לעזור לנו, הוא איתנו, אנחנו מרגישים את זה, וזה מה שצריך לנצל, והממשלה צריכה לתמוך בו ובתרבות, כדי שבאמת, כמו שדביר אומר, בינואר יהיה לאן לחזור, כי אני חושבת שהוא צודק מבחינת... אז הנה, את כבר מעבירה לדביר את המקל. אני חושב מאוד דומה ללנה, אני חושב שצריך להתרכז בהקמת מתווה על ידי משרד התרבות שישמור על האנשים שלנו בחיים. ואתם מרגישים אבל שיש הפעם לפחות, בניגוד למה שהיה פה בשנים הקודמות, אוזן קשבת לתרבות הישראלית, במשרד הממשלה, במשרד התרבות. נכון. זה כבר משהו. רן שקד, מילת סיכום? כמו שציינו החברים, באמת יש אוזן קשבת, כבוד השר עושה עבודה, הוא באמת מתאמץ באמת לרשמו אותנו קודם כל. השאלה אם יש לזה מספיק אחיזה במציאות בממשלה, אם יש לו מספיק כוח לבוא ולדפוק על השולחן ולהגיד, חברים, אני יוצא מהממשלה, כמו שעשו אתמול חברי הסיעות החרדיות בענייני בית הכנסת. זאת אומרת, אתם לא יכולים לסגור את בית התרבות בלי לתת מתווה, בלי לתת איזשהו פתרון, קודם כל פתרון לעזרה ולסיוע לפני שסוגרים. חזרנו עוד פעם לאותו נקודה. קודם כל סוגרים, אחרי זה אומרים, בוא נחשוב עוד 48 שעות, ניתן לכם איזשהו מתווה, ניתן לכם איזשהו פיצוי. לא קיבלנו כלום. אף אחד לא ישקר לנו. לא קיבלנו כלום, זה לא באופק אפילו. כרגע סוגרים, ובזה זה נגמר. אז אני רוצה להזמין אתכם, גבילותיי ורבותיי, להישאר איתנו אם תרצו לשמוע את השיחה שניהלתי ממש... לפני תחילת השידור עם שר המשפטים, ניסן קורן, הוא גם מתייחס לנושא הזה של הסיוע לעסקים. תודה רבה לכם, אנשי התרבות שהייתם איתנו הבוקר הזה.